בירושלים. אתם, יש לכם קשר למשה פינטו? קשר רחוק, מהסבא. הוא חבר. הם צאצאים של רבי יעקב פינטו. איך? הוא צאצא של רבי יעקב פינטו, כן. שמחבר פירוש מקדש מלך על הזוהר הקדוש. שמבוזר לו. הוא עובד קשה מאוד, ברוך שמצליח. לא גם משוואה קטנה, גם משוואה גדולה. שמחה גדולה לפגוש צדיקים בזמן של ל"ג בעומר. שמחה גדולה. שמח בצדיקים בימים האלו. ראיתי בני עלייה והם מועטים. ראיתי בני עלייה והם מועטים. רוצה לשאול על רבי מרדכי שרעבי, משהו. הרב מרדכי שרעבי, הרב רוצה לשאול את אבא, הרב מרדכי. לשמוע משהו, מה שנשמע ברכה. הרב מרדכי היה קודש קודשים. הוא היה בקיא בכל בניגר מוצא. הוא היה ידע את כל הטור בעל-פה. כל הטור. היו באים לשמוע את זה, לכולם ביסורים. לא היה זה, היה מתקן את כולם. כל המתייסר בעל-פה. בנגלה הרב עובדיה, הוא והרב עובדיה למדו. בנגלה הוא והרב עובדיה היו לומדים. אולי גם מהנצח. כן. זה מה זה? כובע של הרב. כן, כן, זה. הנה פה את הכובע של הרב. זה הכובע של הרב. הרבי... זה קמיע מלפני 170 שנה. כתבו את זה גם המקובלים. שרב. אוהב אותך. תודה רבה. זכות גדולה. הסבא שלי מצד אמי זה היה בבא סאלי. והוא שאל את רבי מרדכי מה השם של שלו. הוא אמר לו שהוא יבדוק. אמר לו שרבי יעקב אבוחצירא אמר לו ששורש נשמתו של בבא סאלי לחזקיהו המלך. רבי מרדכי אמר.
התורה בארץ ישראל, תורת הקבלה, תורת הרש"ש, כולם תלמידים שלו, או תלמידי תלמידים. היה קדוש טוב. קדוש וטוב. תברכו אותנו לבריאות איתנה והבת. אמן. הרב ברך אותי רפואה שלמה. רפואה שלמה במח הגויים. יפת בן חנה. הרב הגאון הצדיק רבי יפת בן חנה. והרצון תברכו ממנו משעריכם לטובה. אמן. בנחת מכל יוצאי חלציכם וחסיכם. אמן. נזכה מכל השם. אם אפשר גם ביתי אביגיל, בת אסתר, רפואה שלמה. הרב פריון בכל הברכות. הבת של הרב, אביגיל בת אסתר. אביגיל בת אסתר צריכה להתחתן מיד. רפואה שלמה. בעזרת השם, רפואה שלמה, בריאות טובה וחיים טובים. אמן. סוף השמחות לפניך. אמן. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. סוף השמחות לפניך, נעימות, במיליך נצח. אמן. אנחנו מודים לכבודו שקיבל אותנו וראה אותנו. שאנחנו מלא משאלת אחרת טובה. אמן. תמונה,